לא בסדר, לחץ אבל? כן. אבי עושה בירבנג באיביזה 2007. שלוש, ארבע, ו... כבוד. גאוני. יש כבוד. וואו! קדימה כמו פיל. נו. יש לו דמעות. אורי, זה קרא אותי, מה זה קרא אותי בפעם הראשונה שהוציאו את הקצב? אלוהים יודע למה. לא יודע למה. תגיד. אבי. איפה ראיתם אותם? בערב? בים. בערב? איפה? בים, אוקיי.